S10 אולטרה, תחזוקה שוטפת וניקיון. החזק את תחתית מכסה מכל האבק, פתח את מכל האבק כלפי חוץ והשלך את שקית האבק המלאה לפח. ישר תופס שקית האבק החדשה והכנס אותה אל המסילה היהודית כשלשונית הסגירה פונה כלפי חוץ כדי להבטיח התקנה נכונה. החזר את מכסה מכל האבק בחזרה אל מקומו, לחץ את הקצה התחתון פנימה והצמד אותו היטב עד לסגירתו. הוצא את הרובוט מתחנת ההגינה, הוצא את מגש הניקוי, שטוף במים נקיים ויבשו. נקה את פיני הטעינה ואת תחנת הטעינה בעזרת מטלית בד יבשה. ודא שמגש הניקוי מותקן כראוי. הסר את מכל המים הנקיים ואת מסנן הפחם, ורוקן את המים הנותרים. השתמש במטלית כדי לנקות את הדפנות הפנימיות של מכל המים. שטוף את מסנן הפחם במים נקיים, וחברו מחדש לאחר הניקוי. פתח את מכסה הרובוט והסר את מכל האבק. רוקן את האבק ממכל האבק וחבר מחדש את המכל. אנו ממליצים להחליף את מסנן האבק כל 6 חודשים. הסר את מכל המים המלוכלכים, נקה אותו בעזרת המברשת היהודית ושטוף היטב במים נקיים. לאחר ריקון המים המלוכלכים, סגור היטב את פקק הגומי והחזר את מכל המים המלוכלכים למקומו לאחר הניקוי. הסר את המכסה ואת מכל המים המלוכלכים והפוך את הרובוט. הסר את המברשת הראשית. במידה ונותרו שאריות שיער סבוך על המברשת, השתמש בלהב היהודי. שטוף היטב במים ועדכן מחדש לאחר הייבוש. הסר את המכסה ואת מכל המים המלוכלכים והפוך את הרובוט. לחץ על כפתור שחרור רולר השטיפה. משוך את רולר השטיפה החוצה והרם אותו כדי להסירו. נקה היטב את רולר השטיפה תחת מים זורמים. עדכן מחדש את רולר השטיפה לאחר הייבוש ולחץ אותו חזרה למקומו. באפליקציה, בחר פונקציית תחנה והקש על ייבוש. הסר את המכסה ואת מכל המים המלוכלכים והפוך את הרובוט. משוך החוצה את הגלגל ונקה ממנו את שאריות השיער והלכלוך. ישר את התופסים והחזר את הגלגל למקומו. הסר את המכסה ואת מכל המים המלוכלכים והפוך את הרובוט. שחרר את פרגי מברשת הצד. ושים לב איזו מברשת שייכת לאיזה צד. נקה את השערות על המברשות הצדדיות ובחריצים. החזר את מברשות הצד והדק את הברגים. השתמש במטלית רכה ויבשה כדי לנקות את המצלמה, ליידר, חיישני קצה, מגעי הטעינה, חיישני מדרגה ותאורת אינפרה אדום אחורית.